פרק ט"ו. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני ויאמרו לאמור. אשיר על אדוני כי גאו גאה, סוס ורוכבו רמה בים. עוזי וזמרת יה, ויהי לי לישועה. זה אלי וענבהו, אלוהי אבי וארוממנהו. אדוני איש מלחמה, אדוני שמו. מרכבות פרעו וחילו ירה וים, ומבחר שלישיו טובעו וים סוף. תהומות יחסיומו, ירדו במצולות כמו אבן. ימינך אדוני נעדרי בכוח, ימינך אדוני תרעץ אויב. וברוב גאונך תהרוס קמך, תשלח חרונך יוכלם או קקש. וברוח אפיך נערמו מים, ניצבו כמונד נוזלים, קפאו תהומות בלב ים. אמר אויב, ארדוף אשיג אחלק שלל, תמלאמו נפשי, אריק חרבי, תורישמו ידי. נשפת ורוחך כסמו ים, צללו כעופרת במים אדירים. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נעדר בקודש, נורא תהילות עושה פלא. נטית ימינך תבלעמו ארץ, נחית וחסדך עם זו גאלת, נהלת ועוזך אל נווה קודשך. שמעו עמים ירגזון, חיל אחז יושבי פלשת. אז נבהלו אלופי אדום, אלי מואב יוחזמו רעד, נמוגו כל יושבי כנען. תיפול עליהם אימתה ופחד, בגדול זרועך ידמו כאבן. עד יעבור עמך אדוני, עד יעבור עם זו קנית. תביאמו ותתעמו בהר נחלתך, מכון לשבתך פעלת אדוני. מקדש אדוני כוננו ידיך, אדוני ימלוך לעולם ועד. כי בא סוס פרעו ברכבו ופרשיו בים, וישב אדוני עליהם את מי הים, ובני ישראל הלכו ויבשה בתוך הים. ותיקח מרים הנביאה אחות אהרון את הטוף בידה, ותצאנה כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות. וטען להם מרים, שירו לאדוני כי גאו גאה, סוס ורוכבו רמה בים. ויסע משה את ישראל מים סוף, ויצאו אל מדבר שור, וילכו שלושת ימים במדבר, ולא מצאו מים. ויבואו מראתה, ולא יכלו לשתות מים ממרה, כי מרים הם, על כן קרא שמה מרה. ויילונו העם על משה לאמור, מה נשתה? ויצעק אל אדוני, ויורהו אדוני עץ, וישלך אל המים, וימתקו המים. שם שם לו חוק ומשפט, ושם נישאו. ויאמר, אם שמוע תשמע לכל אדוני אלוהיך, והישר בעיניו תעשה, והאזנת למצוותיו, ושמרת כל חוקיו, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני אדוני רופאיך. ויבואו אלימה, ושם 12 עינות מים ו70 תמרים, ויחנו שם על המים.